חי. לאו. לאו. תראה איזה יופי הכוכבים, לאו. כן. תראה איזה יופי הנמל. אין כמו תל אביב. יפו. מה זה? תל אביב יפו. תל אביב יפו. תגיד לאו, אתה ראית לאלגרה? לא, הלוואי הייתי רואה אותה. אלגרה, אלגרה. ערב טוב. שלום קזה, מה נשמע? הכל טוב. תראו איזה יופי. אין כמו תל אביב. יפו. תל אביב. יפו, יפו תל אביב. תל אביב יפו. אתה אומר, תגיד לי, ראיתם את אלגרה? לא, חשבנו איתך. איתי? אם הייתה איתי, הייתי צריך אתכם. אלגרה, אלגרה. גושטוזה. או, אלגרה. ערב טוב, קזה. ערב טוב. ערב טוב, ליאון. ערב טוב, ליאון. ערב טוב, צ'יקו. צ'יקו. טוב, אלגרה. תראו איזה יופי. איזה יופי. אין כמו תל אביב. יפו. יפו. יפו, יפו. זה בדיוק למה שהתכוונתי. אין כמו יפו בלילות. אלגרה. אין כמו יפו בלילות, אין כמו יפו בעולם, כשעוברות החתיכות עם שפתיים צבע דם, איך שהן מנדנדות, וואלה זאת ממול פצצה. רק תקרא לה היא תיתן קפיצה, כמו חטפה פה הקיצה. ככה זה בעולם, אין אמון בבני אדם, ואנחנו סך הכל מהשטח הגדול. בוא נשתה חביבי בירה, כל אחד יגמור 20, ובקול חזק נשירה יחד עם החברים. כאן גם צ'יקו הנהג, מוישה גנה בזגג, אלי פוקר הכלפן, ושוטר אחד חנפן. וברור חיל בלילות, אין כמוה בעולם. בוא נצא עכשיו לראות מה קורה אצלנו גם, נטייל למועדון, אף אחד שם לא נכנס. אם תרצה לקחת דואר, אז תביא איתך פנס. ככה זה בקיבוץ, פה האש שלא נחוץ, אין פה פאב ואין פה ים, אז הולכים לישון מוקדם. בואו נלך לבית הכנסת, יש מפגש של ותיקים, וכשהשבת נכנסת, דבוש מפרשן פסוקים. כאן בערב אין מונית, חברה על קלנועית, וגם זוג אחד אדיש שצועד על הכביש.